שלום, אני ליאור קלאס. אני הומאופת ומטפל ברפואה טבעית למשפחה ולילד. אני מתמחה בטיפול בפחדים ובחרדות אצל ילדים ומתבגרים, ובמציאת תחליף טבעי לרטלין וקונצרטה בטיפול בהפרעות קשב וריכוז. כשילד מגיע אליי לטיפול, המטרה שלי זה להבין אותו, להבין מה הבעיה ממנה הוא סובל באמת. אני משחק איתו, אני מצייר איתו ציורים, על מנת להבין את העולם הפנימי שלו. אני גם מתשאל את ההורים, תשאול מקיף, בהם אני לומד על הילד, על הבעיות שלו, על הדברים שהוא אוהב לעשות, על המצוקות והמתחים שלו. לאחר התשאול אני מתאים תכשיר הומאופתי טבעי, ספציפי אל הילד, שאותו הילד לוקח במהלך כל תקופת הריפוי. במהלך התקופה הזאת אני גם נותן ייעוץ תזונתי וייעוץ להורים, על מנת לתת את התנאים הטובים ביותר עבור הריפוי של הילד. אני מסתכל על אנשים ואתה רואה שאנשים הולכים שוב ושוב עם הסרטים האופטימיים שלהם, בין אם הוא מבוגר ובין אם הוא ילד, כל הזמן הוא מסתכל על המציאות באותה דרך, ולכן גם הסימפטומים שוב ושוב חוזרים באותה צורה. וחיפשתי דרך איך אני יכול לשחרר את האנשים, באמת להביא להם מקום של ריפוי אמיתי, שבהם ההסתכלות שלהם על העולם היא יותר נקייה, היא יותר משוחררת, יותר חופשייה. בהומאופתיה אני בעצם מסתכל על האדם השלם, ממה הוא סובל. מה הבעיה שיש לו, למה זה גורם לו, למשל בן אדם שמגיע אליי עם דלקות ברכיים חוזרות, אני מסתכל מה קורה, מה תכלס קורה בחיים של הבן אדם, ואפשר לראות שהבן אדם הזה מפחד לצאת מהבית, הוא מפחד מפגישות בעבודה, הוא מפחד לנסוע באוטו, ואז יש לו פיק ברכיים, תרתי משמע. אותו דבר בבעיות אוזניים חוזרות, שבן אדם לא רוצה לשמוע מה קורה מסביבו. לכל תופעה יש את הסיבה שלה, ובשביל זה אני כאן, בשביל להבין מה הסיבה ולטפל באמצעות הומאופתיה בסיבה. ברגע שהסיבה נעלמת, גם הסימפטום נעלם, ואז יש רפואה שלמה. זה המושג רפואה שלמה. לשמחתי, אני זוכה להיות עד למקרי ריפוי רבים, בהם משפחות שלמות משתחררות מהתלות בתרופות הקונבנציונליות, והילדים נהיים הרבה יותר חזקים, בריאים, שמחים, וכל המשפחה מתנהלת הרבה יותר ברוגע ובהרמוניה. אז אני מזמין אתכם ליצור איתי קשר, ואני אעשה את הטוב ביותר על מנת לעזור לכם ולילדים שלכם. תודה רבה ולהתראות.